יעקובוביץ' על פישר, זיגדון, עירונית לא נותנת שלשות, הרבה זמן הולך לאיבוד, ועוד חסימה של בוכמן. מי אמר שאין לו אוויר? מי שאמר שאין לו אוויר כנראה לא ראה אותו. הבחור רץ החוצה לחסום, כאילו זה הדקה הראשונה. 6 שניות, 5, 4, 3, הנה נועם לוי נותן לבוכמן את הכבוד לסיים את המשחק. עירונית מנצחת 80-69, והיא אלופת בתי הספר התיכוניים לשנת תשס"ח. תראו את השמחה הזו של החבר'ה הצעירים, של צוות המאמנים. שלא יהרגו לי את הילד שם. לירון שרף ורגב פנן ועידן פלדה כמובן, וכל הצהובים של עירונית. תראו את הרבע האחרון שלנו במשחק הזה, 27-26. אתה ראית גול עם רבע כזה. אני כבר לא מדברת על העובדה שאנחנו בליגת התיכוניים, ותראו את הבחור הצעיר שצומח כאן. משחק מדהים, משחק מדהים, יתרון של עירונית לאורך כל המשחק.